בא מישהו, אומר לך תצביע לי, אתה אומר לו למה? אומר לך, אתה מה מדבר עליי, נכון? אתה לא רוצה שידפקו אותך, נכון? דברים ש... אוקיי, אז אתה אומר, אם תבחר בי, אני אעלה מיסים עליו, לא עליך. ואז אתה בוחר בו, והוא נבחר. בסוף, הוא חמש הוא אמר, אתה אומר, תגיד לי, אתה פוגש אותו ברחוב, אתה אומר, תגיד לי, אני, אתה הבטחת לי, אתה פגשת אותי, אתה אמרת לי שאני אצביע לך, ואז אתה תעשה 1, 2, 3, אתה עושה הפוך. הוא אומר לך, תראה, נכון, אני מבין אותך, אני מתנצטער, אבל דברים שרואים משם לא רואים מכאן. מה אתה אומר לו? לי יש טעם. מה אתה אומר לו? אתה הפוך, נגיד לו מה דברים שרואים מפה, לא רואים משם. נכון מאוד, אבל אתה שם והוא פה, ולכן הוא מחליט משם, מה קורה לך פה? נכון. אוקיי, אז מה עושים? מה אתה אומר? עם כל השכל שלך, אתה לא יודע מה להגיד לו? מה אתה אומר לו? אז מה עושים? אז אתה אומר לו, טוב, בסדר? זה הפתרון, נגיד לו, טוב, אתה צודק, דברים שרואים משם מראים מכאן. בעיקרון אמור... בבחירות הבאות, לא בבחירות הבאות. אין בחירות הבאות, עכשיו תחכה 4 שנים. מה לעשות, תוריד אותו? זה כמו לשאול, אם בן אדם הבטיח לך משהו ולא קיים, אז מה? לא, אבל פה זה לא שהוא לא קיים, זה לא שהוא אומר אני רוצה לדפוק אותך, הוא אומר לו, אני לא רוצה לדפוק אותך, דברים שורים משם, דברים מכאן. הוא יכול להגיד לך, נכון, ואני שיקרתי אותך. טוב, זה מה לעשות. נכון. אתה יודע, זה כמו פתרונות אחרים. אבל נגיד שהוא אומר לך, לא, אני לא שיקרתי אותך, אני רציתי לקיים, ודברים שורים משם לא רואים מכאן. מה אתה אומר לו? אז מה אתה אומר לו? אתה אומר לו, טוב, בסדר, אני אמתין... מה לא רואים משם שלא רואים מכאן? שואל אותו, מה רואים שם שלא רואים פה? מה זאת אומרת? אתה אומר, הוא אומר דברים, שם אני רואה דברים אחרים ממה שראיתי פה, מה שאתה יכול לראות. תסביר לי. מה אתה רואה שם שאני לא רואה? למה אתה חושב שאתה רואה ואני לא רואה? כי אתה לא שר אוצר. אין בעיה, בוא תסביר לי. מה אתה אומר? אני לא יודע שאתה גם, למה מכאן לא ראית את שם? מה זה למה מכאן לא ראיתי את שם? כי אז לא, כי לא הייתי שר אוצר, מה אני שר אוצר? אבל חלק מהתפקיד של ההנהגה, שאומר לך משהו לגבי העתיד... אתה צודק, נכון, אתה צודק, ואז הוא יגיד לך נכון, אתה צודק, לא היה לי ניסיון, עכשיו אני שם ואני רואה דברים אחרים, ואני צריך לפעול לפי מה שאני רואה. נכון, אתה צודק, שהייתי מחוץ לזה לא ידעתי, ועכשיו אני יודע וצריך לפעול לפי מה שאני יודע. בסדר, הטענה השנייה... הטענה השנייה... כן, מה הטענה הראשונה? לא, רגע, שנייה, יש לי שתי טענות. בסדר, הוא עדיין לא שינה את דעתו בסוף, אבל אתה עדיין לא הצלחת לגרום לו לשנות את דעתו. יש לי טענה נוספת על זה. זה לא טענה נוספת, זה טענה ראשונה. מאחר, רגע. מאחר ומאחר אתה מצדיק אותי. אני לא מצדיק אותך, אני רק אומר לך שנכון שבהתחלה לא ראיתי ועכשיו אני יודע. והיית צריך לראות. לא יכולתי לראות. אבל חלק מהאחריות של ההנהגה, כי אם ככה זה, איך יכולת להצליח לעתיד? טעות, טעות אנוש. אז על טעויות משלמים, תשלם על זה אפשר. אבל מה התשלום? להתפטר. למה זה עזור שתתפטר? יבוא מישהו אחר ויגיד לך את אותו דבר בדיוק. ומה עשינו את זה? אני לא... תראה, אתה מכאן לא יכול לדעת מה יהיה שם, נכון? נכון. יפה, אז כולם באותו לופ, מה אתה רוצה? הוא לא עשה טעות, זה מה יש. אפשר להגיד... שנייה, שנייה, רגע. אתה עכשיו תחשוב שאתה נמצא איתו בחדר, ואתה עכשיו צריך לשכנע אותו לשנות את דעתו. ואתה מנסה לשנות, ואומר לו, תקשיב, אבל הבטחת לי, אבל הבטחתי לך נכון, ונכון שעשיתי טעות שהבטחתי לך, ונכון שזו הטעות שאמרתי והייתי צריך להסתייג, הכל נכון. אבל כרגע, מה לעשות שיש דברים שאני רואה כשר אוצר שלא ראיתי קודם, מה לעשות? אבל חלק מהתפקיד הנהגה שלו, לפי דעתי, גם לצאת באחריות. יש נשיאת האחריות. מנהיג עשה טעות. הוא לא עשה טעות. לא, נכון, לא, לא. יש טעות שהוא עשה טעות במזיד. זה לא טעות, זה טבע האדם. זה טבע האדם, מה הטעות? זה הכרחי? כן, הכרחי. אני חושב שזה לא הכרחי. איך זה לא הכרחי? איך הוא יכול לדעת מבחוץ את מה שיש שם? א', יכל להיות זהיר בניסוחים שלו. איך הוא... טוב, אני יכול להזהיר בניסוחים שלו. גם יכול להגיד לך, אני לא יודע מה אני אעשה אחרי הבחירות, תצביע לי. באותו מידה יכול להגיד גם ככה. בסדר, לגיטימי בעיניי. ואז היית מצביע לו? משנה, לא. ואז היית מצביע לו? לא, לא חשוב, אבל... ואז היית מצביע לו? כן. לא הייתה לי תביעה כלפה, לא משנה אם אני אצביע לו, תצביע לי. כן, כי הוא הכי כנה מכולם. אני רוצה להגיד, גם הרבה אנשים עושים לבחירות. למרות, יש בזה היגיון אחר. כי תיאורטית, היה צריך לבחור בפוליטיקאי לפי רמת השכל שלו, לפי רמת הכישורים או קבלת החלטות. זה לא מוכן. לא, להגיד, מה יהיה אחרי הבחירות אני לא יודע, אבל בוא נעשה מי הכי חכם, או מי יש לו הכי הרבה יודע לקבל החלטות שנראות לך הגיוניות.
אז תסמוך עליו שכשהוא יש שם, הוא יקבל את ההחלטה הכי הגיונית לפי מה שיש שם. מה יהיה שם? לא יודע. אבל אתה סומך על שיקול דעתו. נכון. כן, אבל פה, בסדר, אבל פה בעם רגיל, נגיד, אני לא יודע מה, נגיד, למה שאני אסביע לך, אני צריך להביא איזה מצע, אמרו לו, מה המצע שלך, למה אתה לא אומר מה אתה עושה? נו, אז מה אתה אומר? אני אומר שתי נקודות. נקודה אחת, למה משם לא ראיתי, למה מכאן לא ראיתי את משם? כי אני בן אדם ויש לי חסרונות, מה לעשות? בסדר, למה לא היית מודע לחסרונות שלך? הייתי מודע. אז למה לא אמרת את זה? מה, לא ידעת שאני בן אדם ושיש לי שאני לא יודע מה יהיה בעתיד? זה טענה מטופשת זאת. ולמה אתה לא ידעת שאני אחר כך אשנה את העתיד? אז גם אתה לא צפית את העתיד, נכון? אז מה אתה רוצה? אבל אם אתה מצפה ממנו לדעת מה יהיה אחרי הבחירות, הוא יכול להגיד לך גם אתה, אם אתה צריך לדעת שאחרי הבחירות אני אולי אשנה את העתיד. מה, זה לא ברור מאליו? אני שמחתי עליו. אז תרשים את עצמך, אתה תיסע באחריות ותסבול, עכשיו ארבע שנים. אני לא אמרתי אותך, מי שצריך לשאת באחריות, מי שצריך לשאת באחריות זה אתה. מי שצריך לשאת באחריות זה אתה, כי אתה הצבעת לו. אתה תיסע באחריות. אם אמנת בו, תיסע באחריות, כי הצבעת לו. בגלל זה אני בחרתי בספה של כבר אחרת. אמרתי, למי אני אצביע, למי אני אצביע, אני אצביע, אני בחרתי להישאר בספה. יפה. אבל מצד שני לפחות הוא צריך לבוא לומר, דודלוי, אני עשיתי שגיאה, אני מנצל, הייתי... הוא אמר את זה. נכון, אז הוא אומר את זה, אוקיי, ואם הוא אומר את זה אז, טוב, בסדר, אז אין מה לעשות, דברים שומעים משם לא רואים מכאן, תעשה מה שאתה רוצה. לא, ואני מחזיר את המנדט. מחזיר את המנדט? כן, מחזיר את המנדט. למי? יש משהו יותר טוב? למה? אבל הוא חושב שמה שהוא עושה עכשיו זה נכון. לא, מה זה משנה? לא, אבל הוא חושב שעכשיו מה שהוא עושה זה נכון. לא, אבל אני אומר לך, אתה שלח אותי אסמך משהו. הוא חושב שאף אחד לא יכול לקיים את זה. הוא אומר, אין טעם להחליף, כי כל מי שיבוא יעשה כמוני, אני צריך בכל מקרה צריך לעשות מה שאני עושה. אבל יש אפשרויות אחרות, מה זאת אומרת? אין, אומר לך אין. אני יכול להגיד, לפי הערכה, אני... אין אפשרויות אחרות. אומר לך, תקשיב, לפני שנבחרתי חשבתי שיש אפשרויות אחרות כמוך, כשנבחרתי גיליתי שאין אפשרויות אחרות ומחויב לעשות ככה. אין זה מחויב באמת. כן, אומר לך כן, זה מחויב. בסדר, אני אגיד אותו. כן? הוא היה מוכרח להגיד, להבטיח על משהו שלא יודע לקיים. כן. זה הכרחי. כן, טוב, זה מה יש כרגע. לא. טוב, הוא לא רוצה להתפתח. מה עכשיו אתה משכנע אותו? אומר לך, נכון, עשיתי טעות, כולם עושים טעויות, זה הרע במיעוטו וזהו. מה אתה משכנע אותו? שהטענה שלו לא נכונה. מה הטענה? איזה טענה? שדברים שרואים משם לא רואים מכאן. הטענה הזאת לא נכונה? למה לא נכונה? אולי יחסית... לא יכול להיות שהילד שלך אומר לך משהו, ואתה אומר לו, תקשיב, כשתהיה גדול תבין. מה ההבדל? אותו דבר, אומר, תקשיב, כשתהיה גדול תבין. אבל עדיין זה לא פותר את זה שאני אבין עכשיו. מה? ש... אין לחשוב. מה אתה רואה משם? מה אתה הולך לעשות? מה הקו שלך? לאן אתה הולך להוביל אותנו? מתחיל לשאול שאלות. מה? שאלה אתה כבר שם רואה? מה אתה הולך לעשות? איזה ארגון? מה? לאן אתה הולך להוביל אותנו? אני אומר לך, הולך לעלות לך את המיסים. למה? כמה? שנסגור את הגירעון. מאיפה הגיע הגירעון הזה? מהמלחמה האחרונה. המלחמה האחרונה? והבא יהיה עוד גירעון. בסדר. נו, מה עושים? ומה אתה רואה שם עכשיו? שמה יהיה? תגיד את האמת פחות, מה הולך להיות? שיהיה גרוע, היה גרוע, יהיה עוד יותר גרוע. אז מה אפשר לעשות? לא יודע, אוקיי, זה... תעבור לאמריקה. אבל אין לך כסף לכרטיס טיסה. נתחיל לשרוד בים. נו. אז מה אומרים? מה? מה אומרים? בינם הוא עכשיו אותה פוגש אותו, אומר לך, דברים שרואים משם לא רואים מכאן, מה אתה אומר לו? דתי יגיד, כיפוח, נתפלל. מה אני יכול להגיד? מה אתה אומר? מה אתה רואה? שאין דבר כזה. מה אתה רואה שם? אומר לך, אני רואה שיש גירעון. נו. ושצריך... אנחנו קודם ראינו את זה, אבל... קודם ראינו שיש הרבה מיליון, פתאום נתגלו הרבה מיליון גירעון וזה וזה וזה, ועל סמך זה הוא אמר שלא נפגע באזרח הפשוט. טוב, תראו, בעיקרון, בעיקרון, מה? שיקר. הוא לא שיקר, אמר הוא שיקר. הוא שיקר שלמרות שהוא ידע... טוב, בוא ננתח את זה. ככה, אם אתה בא למישהו ואתה אומר לו, תקשיב, אבל אתה הבטחת לי. בסדר, הבטחתי לך, אבל דברים שרואים משם לא רואים מכאן. השתנו דברים.
נכון, הנסיבות השתנו, דברים השתנו, זה מה יש, תתבגר, כאילו אתה יודע, החיים זה לא תוכנית כבקשתך, וזה מה יש. אוקיי, יפה. אז תתרכזו עוד פעם. אם הטענה במהותה אומרת, הבטחת לי, למה אתה לא קיים את מה שהבטחת? אתה אחר כך תקבל כנס, אל תדע. לא, לא, תעזוב את זה איך שזה, אל תיגע, איך שזה, אל תתעסק. שש! אוי, מי שזה נוזל, תעבור לשם. לא משנה, זה מה שאני נרס, נרס פה. אז תציעו אותם הצידה. תסתכל. ככה, אם אתה מתחיל טענה בהבטחת לי, אז רואים לך מסר, תתבגר, זה מה יש. אתה יודע, חיים לא זה, זה חולה וחולה. עכשיו, הטענה צריכה להיות לא הבטחת לי. הטענה צריכה להיות, אני כרגע חושב שמה שכרגע אתה מחליט, זה לא הדבר הכי נכון לעשות. עכשיו, אז מה זה, אז למה בעצם, אם זאת הטענה, אז למה צריך להגיד לו, אבל הבטחת לי? כי, אז מה קשור להבטחת לי? אז למה להשתמש בהבטחת לי מלכתחילה? כי אם אתה לא תש... כי אם לכאורה לפני הבחירות הוא היה אומר משהו מסוים, ואחרי הבחירות הוא עושה את זה, הוא אומר, נכון שזה לא נראה לך, אבל אני פועל לפי היגיון הזה. אבל בהנחה שהבן אדם משתמש בהיגיון מסוים לפני הבחירות, אז הטענה צריכה להיות לא, אבל הבטחת לי. אבל אמרת לי שיש היגיון מסוים, ועדיין כרגע אני כאזרח חושב שזה היגיון, אותו היגיון נשאר. ברגע שהוא אומר לך דברים שרואים משם לא רואים מכאן, הוא אומר לו, אני מבין שאתה אומר שדברים שרואים משם לא רואים מכאן, אבל בבקשה, תסביר לי, מה אתה רואה משם שלא רואה מכאן? עד רבה, אם תשכנע אותי, הם רואים פסגתך, שבאמת זה הכרחי, מקובל עליי. אבל לא, אם אתה מתחיל לאחז בטענה שאומרת, אבל הבטחת לי, הבטחתי, זה מה יש. אבל אם אתה לא נאחז בהבטחת לי, אתה אומר, תקשיב, אני כרגע חושב שמה שאתה עושה זה לא ההחלטה הכי טובה. בפרט על בסיס העקרונות שהצגת לפני הבחירות, שבהם היה לך שיקול דעת מסוים, על בסיס, בהנחה שאנחנו נצמדים לאותם, לאותם תפיסות, אז אני כרגע חושב שמה שאתה עושה זה לא אמור להיות ככה, זה סותר את זה, אז הוא לך, מה שאני רואה משם לא, מה שראיתי משם לא רואה מכאן, אני מבין שאתה אומר שאתה כרגע רואה דברים אחרים, אבל תסביר לי מה אתה רואה. אם תשכנע אותי שמה שאתה רואה עכשיו זה נכון, אני מסכים איתך, לא באמת לא נות, אבל תשכנע אותי. עד רבה, שלחתי אותך כדי שתראה מה נכון שם ותשכנע אותי פה. זה מה שהוא אמר. זה מה שהוא חשב להגיד בהתחלה ואחר כך הוא התבלבל. אם הטענה אומרת, מה המהות של הדבר? אם מהות הטענה אומרת, הבטחת לי בעבר. הוא אומר, עכשיו אנחנו בציר, ברגע אחר בציר הזמן, מה אתה רוצה? הוא אומר לו, כרגע ההחלטה שאתה מקבל היא סותרת את העיקרון שאומר, תראו, כי הוא, מה הוא אומר? הוא, תראו, יש בן אדם שאומר, תראה, הבטחתי לא לדפוק את מעמד הביניים, ועכשיו החלטתי לדפוק את מעמד הביניים. זה הוא לא יגיד, כי זה כאילו להגיד אני שקרן, בסדר? כי זה יגיבו אליו אחרת, מה הוא אומר? הוא אומר, הבטחתי לא לדפוק את מעמד הביניים, ואני עדיין חושב שלדפוק את מעמד הביניים זה גרוע. אבל אין ברירה אלא לדפוק את מעמד הביניים. נכון. יפה. אז מה בן אדם אומר לו? כן, אבל הבטח לו לדפוק את מעמד הביניים. הוא אומר, נכון, אבל אין ברירה לדפוק את מעמד הביניים. מה זה מתחיל להתווכח? אבל מה צריך לעשות את הדבר? הבטחת לו לדפוק את מעמד הביניים? הבטחתי. לא יצויר שהייתה לך את האפשרות לא לדפוק את מעמד הביניים. היית דופק את מעמד הביניים? מה יגיד? לא. יגיד לא, לא הייתי דופק את מעמד הביניים. כי הוא אומר, כן, אז הוא אומר, רגע, אז מה, אתה משקר? שיקרת אותנו? תתפטר, זה, לא יודע מה יעשו לו. אומר, לא. הבטחתי לו לדפוק את מעמד הביניים, ואני עדיין חושב שאם הייתה אפשרות, לו יצויר שהייתה אפשרות שלא תדפוק את מעמד הביניים. האם היית דופק את מעמד הביניים? תשובה, לא. אוקיי. עכשיו, לפני הבחירות אתה אמרת שלדעתך קיימת אפשרות לא לדפוק את מעמד הביניים, נכון? מה הייתה האפשרות שאתה חשבת אז? שבמקום לקצץ מפה צריך לקצץ משם, נכון? מה האפשרות הזאת כרגע? איפה היא נעלמה? זה הכל, הולך לדברים שרואים משם ורואים מכאן, נכון. אני מבין שדברים שרואים משם לא רואים מכאן, בבקשה תסביר לי מה הם. כי אם אתה לא מסביר לי מה הם, זה כמו שאתה נוחל. זה נוחל לכל דבר ועניין, זה כמו שמישהו אומר, הבטחתי לך ותאמין לי. מה זה תאמין לי? אבל המשפט הזה, זה מחויב שגם אתה לא תבין עכשיו, כי דברים שרואים משם לא רואים מכאן. לא, אז אתה תסביר לי מה למדת בחודשיים האחרונים. אין בעיה, תבוא, תסביר לנו את עיקרי הדברים. אתה שם, אני כאן, אתה לא יכול לראות. לא יכול לראות, זה כמו להגיד תאמין לי. לא יכול לראות את תאמין לי שזה ככה, לא. הוא לא אומר, תקשיב, תאמין לי, לא רוצה להאמין לך. לא, הוא אומר, אתה לא יכול לראות ככה שמה. נכון, ולכן, בבקשה, אתה נמצא על ההר. תסביר לי מה יש על ההר. הוא אומר, עליתי להר וראיתי שאנחנו מתכננים לעשות אוהל על ההר.
ושלחו אותו להר למעלה, והוא עולה להר למעלה, ואומר, תקשיבו, אי אפשר לעשות פה אוהל. עכשיו, אז אתה אומר, למה? אבל תיכן לעשות אוהל. אומר לך, אבל אי אפשר לעשות אוהל. אתה אומר, אבל למה? הוא אומר לך, תקשיב, אני אמצא להר, אני רואה דברים אחרים. אתה אומר, אוקיי, תסביר לי מה אתה רואה להר. אתה שם, תסביר לי מה יש שם. מה אתה רואה להר שאני לא רואה פה? נכון, מה אתה רואה שם? שאני לא רואה פה. שזה נמצא עוד שם. לא נכון, אז מה עושים? תביא אותי לשם, יש דמיון, הרי גם אתה לפני חודשיים לא היית שם, נכון? והסבירו לך משהו והבנת, תסביר לי, הנה יש לנו זמן, יש לנו זמן, תסביר, מה? מה תסביר? היו טענות שאמרו X, מה הטענות האלה השתנו? איך הם השתנו? מה קרה? מה התברר לך? שמה? מה התברר? שהתברר לך? שמה? כל מה ששר האוצר יודע, כל אזרח יודע? מה הוא יודע שאתה לא יודע? אבל יש דברים שכאילו... מה הוא יודע שאתה לא יודע? אבל יש דברים כאילו שלא אומרים, כאילו על הקואליציות, שמורים, מה ההבדל בינך לבין שר האוצר? מה ההבדל? שאתה יודע שיש 40 מיליארד גירעון, והוא יודע איך הם נוצרו. זה הכל, שאתה יודע שצריך להחזיר אותם, והוא מחליט מאיפה להחזיר אותם. מה הוא יודע מאיפה להחזיר? יש עוד משהו. מה שיסביר לנו, שאלנו מה, תסביר לנו. יש עוד משהו, יש בכל מיני עסקים. כמו שהיה פעם, נכון. יש שטיקים כאלה שלא מספרים עליהם. שוש. ההוא גנב מפה, זה לקחנו פה. זה כמו שהיה פעם אחד שעלה לשמיים, אמר, אני דיברתי עם אלוהים, אמר לי להגיד לכם ככה וככה. מה זה הדבר הזה? שאלוהים מדבר איתנו שירות, נראה, נחליט מה לעשות. מה זה הוא אמר לי להגיד לך שתאמין לי. דברים שרואים משם לא רואים מכאן. מה זה הדברים האלה? אבל בנושא אמונה אולי חשוב לי לברר. אבל בנושא כלכלה זה נמצא... זה יותר חשוב. אני האזרח פשוט תחתות שר האוצר. זה יותר... ברור. זה יותר חשוב. למה? כי ענייני אמונה זה רק אחרי המוות לך תדע מה יהיה. פה זה ביום יום אתה משלם יותר. זה פחסם אחר בבוקר מה משפיע עליך. הזמנים שלי מוגבלים. אז הפוך, אם הזמנים מוגבלים יותר חשוב מה שקורה פה, כי זה ודאי כבר. כמה שעות השקיע שר האוצר בשביל להגיע לידיעה הזו? לא הרבה. עשרות שעות, אני משאר. לא נכון, לא נכון. אנחנו לא יודעים לאיזה ידיעה הוא הגיע, הוא יכול להגיד שיניתי דעתי. סבבה, אז תגיד, שינית דעתך, אל תגיד דברים שרואים משם לא רואים מכאן. הוא יכול להגיד, תקשיב, עכשיו שיחדו אותי והחלטתי לשנות את דעתי. נכון. אתה יכול להגיד, עכשיו גיליתי שאני מפחד לריב, מישהו איים עליי. אוקיי. אבל הבסיסית שלו זה הגירעון. אבל הגירעון גם איזה שהוא מראש קיים. כן, אבל לא ידעו מראש שהוא קיים. א', אולי הוא לא ידע את ההיקף של הגירעון, ואת המשמעות האמיתית שלו. מה שאני אומר, ידעו, כל ידעו, אבל הוא לא אמר הגירעון לא. השאלה היא כזאת, הוא לא אמר גיליתי שיש גירעון יותר גדול. וגם הוא אמר שגיליתי שיש גירעון יותר גדול, זה עדיין לא סותר את העיקרון שאומר, השאלה מאיפה לחסות אותו. נכון, יש גירעון, אז למה לחסות אותו מפה? תחסות אותו משם. הכל זה אינטרסים. יש איזשהו שקלול מסוים, מה השקלול? מה שאני אומר בסופו של דבר זה כזה, ריכוז. אם אתה אומר לבן אדם, תקשיב, הבטחת לי, והדגש שלך על זה שהוא הבטיח לך, הבטיח, אומר לך אין מה לעשות, דברים שלא משם לא רואים מכאן. אבל אם אתה אומר לו, תקשיב, לא אכפת לי מה הבטחת לי, כרגע אתה עושה משהו לא בסדר כי, אז מה הוא שייך להגיד דברים שרואים משם גם נכון? אז תסביר לי, מה אתה רואה? אם הפוקוס שלך זה על ההבטחה, אני אומר לך, בסדר, נסיבות השתנו, אבל אם הפוקוס שלך הוא לא על ההבטחה, לא אכפת לי מה הבטחת לי. למה אתה כרגע עושה ככה וככה, אני חושב שיש פתרון אחר. זה הכל. זה הכל. אז ההיגיון אומר שהוא צריך להגיד לך, אוקיי, תשכנע, תביא את השכנוע, מה ראית? מה? מפלצות, שדים? מה, כוח מיסטי שולט בך? מה ראית? ואם הוא יגיד לך, יש דברים שראיתי שאתה לא יכול להבין אותם. זה הרבה אומרים, הרבה מורים. אז במדינה מתוקנת, אם האזרחים האלה בשכל בראש, אומרים לו, יכול להיות שיקרה משהו מסוים שלא תבין למה הוא קרה. תבין? אבל מאחר שהאזרחים הם קוקרים, אז אומרים, בסדר, נכון, אתה צודק, דפוק אותנו ויאללה, סע לשלום. ככה זה עובר. זהו, בלי נימוקים, בלי סיבות. זה כל כך מבוזר. אה? אני רוצה לשאול, איפה נעלם כל הכסף? אומרים, יש גירעון. הרי בהתחלה אמרו שהמצב שלנו כל כך טוב, פתאום התגלה גירעון. איפה הוא הלך? מה עשו איתו? כשהפלסטיני משקיע 100 שקל לזרוק עליך אבן, ואתה משקיע 10,000 דולר לזרוק על הפצצה שפוצץ את האבן, אתה מגיע לגירעון מאוד מהר. לא נכון. לתקציב הביטחון יש תקציב של 40 מיליארד, הוא מקבל את זה. הגירעון זה לא בדיוק תקציב הביטחון, הגירעון בתקציב המדינה. הגירעון זה לא מתקציב הביטחון. למה אתה לא צודק? הם עברו את המיליארד. תקציב הביטחון הוא חלק מתקציב המדינה. לא, אבל... עשו 60 מיליארד. אם הביטחון היה צריך פחות כסף, אז זה היה צריך... לא, אבל יש לך שליש דוגמה מהתקציב, הוא הולך אליהם?
אבל זה כבר תקציב, הם קיבלו, יש גירעון. לא משנה, זה לא נושא השיחה עכשיו, הנושא השיחה הוא פשוט. כשמישהו אומר לך דברים שורים משם לא רואים מכאן, אתה אומר לו, נכון, תסביר לי מהם הדברים האלה. זהו, לא מתחיל להתווכח איתו, אבל אמרת לי, אבל אתה מבלף אותי, זה הכל בזבוזי זמן. אתה צודק, נכון, מקובל עליי שאתה רואה דבר חדש, תסביר לי מה הדבר החדש שאתה רואה. אם לא, אז אתה בלפן כמו, אז זה כבר התייחסות אחרת. תסביר לי מה אתה רואה מכאן שאתה לא רואה משם. זה הכל, זה המהות, תסביר לי מה אתה רואה עכשיו שלא ראית קודם. למה באמת לא מתמקדים בשאלה הזאת? אה? אף אחד לא שאל את זה? בטוח ששאלו. כן, אבל לזרוק אחר כך... אף אחד לא שאל את זה. כי אז הקצר בתקשורת זה מה... לא באמת. למה אף אחד לא שאל את זה? כי בעצם החלשת את הטענה של עצמך, אמרת שהוא הבטיח, אוקיי, אז מה אם הוא הבטיח, אבל עכשיו יש נסיבות אחרות. אז הוויכוח יהיה אם זה הכרחי בפייסבוק. הוויכוח צריך להיות האם כרגע זה האלטרנטיבה הכי טובה. תראה, יש אפשרות שהוא יגיד, אני החלטתי שמעמד הביניים זה לא בראש סדר עדיפויות. אבל לא אומר את זה, כי הוא עדיין ממשיך לטעון שמעמד הביניים, מעמד הביניים, מה שזה לא יהיה. אוקיי, אז בהנחה, האם אתה מסכים שצריך לנסות לעזור למעמד הביניים? כן. אוקיי, אז תסביר לנו בבקשה לאזרחים, שאנחנו אלה שצריכים לשלם את הכסף, למה אתה חושב שאי אפשר לקחת מהאום שם וצריך לקחת מאיתנו, זה הכל. תסביר, תביא הסבר. הוא יגיד שזה לא מספיק, לקחתי משם, זה לא מספיק. אבל אנחנו יודעים שוש, אבל אנחנו... קצתי קצת ילדים, קצתי זה, קצתי... אבל אנחנו יודעים שהוא לא לקח מכולם. אבל מה האמת שהוא לא לקח מכולם? הוא לא לקח. כי עובדה שהוא לא לקח מכולם. אז הנה, אז מה הוא אומר? אני לא, תיקח משם. תיקח משם. אבל יש שם עוד יותר, קח עוד. לא, שם זה בלגן. מי שאי אפשר עוד. למה? אי אפשר עוד? יפה. תסביר, למה אי אפשר? תסביר, למה אי אפשר? כי הם קרובים לצלחת. אז שיגיד את זה, שיגיד את זה. לא, הוא יגיד לך את זה, יש שתי אפשרות, או שהוא יגיד לך את זה ואז הוא ייפול, או שהוא ישנה את זה, אבל זה תלוי בך כאזרח. אם אתה כאזרח, תגיד, אני לא מקובל עליי דברים שרואים משם, לא רואים מכאן, אתה תסביר לי מה בדיוק אתה רואה, ואם לא, אתה לא תהיה שם. אז או שהוא יסביר מה הוא רואה, ואז אתה תשתכנע כאזרח ותגיד לו, נכון, קדוש, זה מה יש, ואז לא תהיה מריבה, או שהוא ישנה דעתו, זה הכל. אבל אם אתה כאזרח מוכן שידפקו אותך בדברים שרואים משם לא רואים מכאן, אז תסבול, זה הכל. לא, אז אני אגיד לך, אם אני אקח להם יותר, אז הכלכלה תקרוס. למה? כי לפי המחק הכלכלי, תסביר לנו, יש לנו, יש לנו, יש לנו מספיק זמן, אתה לא יותר חכם מרוב האנשים פה ותסביר לנו. הוא יגיד לך, אם אני אקח מהם אחוז יותר גדול, זה יגרום לחוסר יציבות בכלכלה, ואנחנו נהיה כמו יוון. בוא תגיד לו על זה. אוקיי, בוא תשכנע, אוקיי, אתה חושב שזה נכון? אני לא יודע. יפה, אז שכנע אותם שזה נכון. אני יודע איך הכלכלה עובדת, אני כלכלן. קודם כל זה לא נכון, קודם כל זה לא נכון. קודם כל זה לא נכון, כן, תסביר. לא, אז הוא יכול סתם להביא טענות. הכלכלנים של יוון לא עמדו על זה. תגיד לי, מה זה כלכלן? מה זה כלכלן? בן אדם שמבין בהיגיון דברים, תהליכים כלכליים. נכון. תסביר לנו בהיגיון, למה אם 1, 2, 3, אז 4, 5, 6. אז זה הולך על היגיון מסוים. בסדר, אם הוא שכנע את האזרחים, אין בעיה, רק תשכנע אותנו. הלכת, עשית את המחקר, תביא לנו את מסקנות המחקר ואת הנימוקים, מה הבעיה? הוא יכול להגיד לך, שאלה אם זה... יש פה בעיות יותר גדולה, כזה... בחיים יש נכון, זה בנגד, עד שאתה תשתכנע שזה נכון, עד שתחשוב שאולי זה נכון, כי כרגע אתה בטוח שזה לא נכון. כרגע אין אפילו נימוקים. איזה נימוקים יש? יש פה בעיה נוספת, כי הרי לפני הבחירות, הרי הוא עצמו הביא את הנימוק, הוא עצמו כבר אמר, אחרי הבחירות תגידו לכם את מה שהוא אומר עכשיו, אומר, וזה לא נכון כי 1, 2, 3. אז אין מה, אז תגיד עכשיו, מה... איך לזה בפוליטיקה? שנה ראשונה עושים את כל הגזירות. ותן לי את הרציונל כלכלי, ואז מה? מה אני אעשה איתו? אני יכול לדעת באיזה מידה זה אמיתי, וזה מידה אמיתי, זה כלכלן. אם אתה חושב שהיא הגיונית, תגיד לו בסדר, אם לא, אז תמשיך, תדעו שיח עד שתשוכנע. זה אבל מה, יופי פה? ששרון הביא את ביבי ושתן שר אוצר. אבל מה האמת? שהוא לא באמת מביא טענות כלכליות, אין טענות כלכליות. איזה טענות כלכליות הוא אומר? והוא אומר, אסור שיהיה גירעון, כי אז המדינה תקרוס, זה כולם יודעים.
תראה, טענות כלכליות הוא לא הביא. הוא לא הביא שום טענה, הוא לא הסביר למה הוא קיצץ מפה ולא קיצץ, הוא לא הסביר. הוא לא הסביר, שום דבר.